כיצד הם רואים את השואה? השואה באמת זה לא שהרגו את היהודים, זאת לא השואה. כל התירוצים האלה, כמו זה אידיאולוגי או זה שיטתי או כל מה זה, זה שטויות. וכיוון שזה נבע מתוך אידיאולוגיה, במידה מסוימת זה יותר מוסרי מאשר סתם שאנשים רוצחים. הומניזם, כל התרבות החילונית זה אנחנו מאמינים באדם, זה השואה. השואה באמת זה להיות פלורליסט, כמו שאתה, כן? להאמין באני מאמין באדם. זה נקרא שואה. זהו הרב גיורא רדלר, וזו ההגדרה שלו לשואה. שהגדול שלך הוא כבר הרבה שנים צועק שנגמרה הגולה, אבל אנשים לא מקשיבים לו, וזאת המחלה שלהם שאותה צריך לרפא על ידי השואה. שימו לב לשיעור המדהים הזה, תחת הכותרת היחס לשואה. כך הוא מחנך את תלמידיו על הנאצים ועל היטלר. ההיגיון של הגרמנים הוא נכון יחסית לעצמם. אומר היטלר שקבוצה מסוימת באוכלוסייה היא זרע הפורענות לכל האנושות, בגללה כל האנושות תלך לאבדון, הם מרעים לאנושות, ולכן צריך להשמיד אותם. את הדלות הזאת נשמעת לך לא הגיונית? רעה מאוד. זה לא נשמע מוסרי. משה רבינו, אכזרי רשע כמו היטלר. למה לא? יש דבר אחד רע בעולם וזה להיות צבוע. משנה לך אם הורגים אותך עכשיו משתקין או הורים, כמו שהרגו את הגג או שהורגים אותך בתגזים, סליחה. התלמידים נדהמים, מנסים לסתור את הרע והוא ממשיך בשלו. בוא נתחיל מהשאלה אם היטלר צודק או לא. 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 הוא האדם הכי צודק שיש. ודאי שהוא צודק כל מילה שהוא אומר. באידיאולוגיה שלו הוא צודק. יש עולם גברי שנלחם, שעניינו כבוד, שעניינו חוות לוחמים, ויש את העולם הנשי הרכרוכי המוסרי שלתת הלכי השנייה. ואנחנו חושבים שהיהודים הם אלה שנושאים את המורשת הזאת, מנסים במילים שלנו לקלקל את כל האנושות, ולכן הם האויב האמיתי. עכשיו, הוא צודק ב-100%, חוץ לשוב הצד הלא נכון. האמירות האלה חוזרות על עצמן שוב ושוב בשיעורי בני דוד לאורך השנים. לא פליטת פה, אלא אג'נדה סדורה. ראשי הבית היהודי כהנה, סדן ופרץ, עושים שימוש במכינות הקדם צבאיות כדי להפנים בחניכים ערכים משיחיים. החומרה שבדבר נובעת מכך שמשרד החינוך, שאמור להיות אחראי על התכנים, נמצא בידיים שלהם. ייתכן, ובקרוב מי שמזוהה עם התפיסות של המכינה והישיבה הזאת, יהיה אחראי על חינוך תלמידי ישראל.